שלום לכולם, אני שמחה ומתרגשת לראיין כאן את אפרת מעיין, שהיא פסיכולוגית קלינית ומטפלת באמצעות בעלי חיים, ושהיא יוצרת של שפה מטאפורית מדהימה, שנקראת ארץ יצורי הנפש, וגם המסע אל ממלכת הלב. ואנחנו היום קצת נכיר את השפה הזאת, שהופכת את השיח למאוד מאוד אפשרי וממומחש באופן הכי קל שאפשר, עם ילדים, עם בני נוער וגם עם מבוגרים. ובשביל זה אני רוצה שנתחיל ממש בהדגמה. אז לצורך הרעיון הזה אני רוצה, אפרת, שנבחר שני כוחות קסם מהערכה של ארץ יצורי הנפש שילוו אותנו במהלך השיחה. אז אפרת תעלה עכשיו את הכלי הדיגיטלי, נכון? שלום לך, אפרת. כן. בשמחה רבה, זה הכלי הדיגיטלי של ארץ יצורי הנפש, ונכנסנו ישר למשחק של קלפים הפוכים. ונגיד שבכלי הזה יש כוחות, נכון? יש לנו כוחות קסם ויש לנו שדונים. ולתור התחלה אנחנו מתחילים תמיד מהדברים הטובים. אנחנו נפתח בשני כוחות קסם שילוו אותנו בשיחה. בואי תפתחי לנו. אני בוחר. אולי תספרי לנו קצת עליהם. כן. וואו, קלף מספר 8, זו בחירה אקראית לחלוטין. הכוח להמציא וליצור הוא כוח נפלא. אני חושבת שהוא מלווה את כל העשייה שלי עם ארץ יצורי הנפש, בלעדיו השפה הזאת לא הייתה קורית. שפה רגשית שהמצאתי, יצרתי ופיתחתי, לא לבד, כמובן, יחד עם מטופלים בגילאים שונים, ילדים ומבוגרים גם, עם עזרה נפלאה של שלום קבלר, גיסי שצייר את כל הקלפים, ובעיניי הכוח הזה הוא המהות של חיים, בלעדיו אפשר לסגור את הבסטה, לא? כן, מי כמוני יודע שהכוח להמציא וליצור זה כוח שנותן המון המון חיים, ומאפשר לנו להוציא את היצירתיות שלנו החוצה. מעולה. ומה הכוח השני שילווה את השיחה שלנו? כוח לזכור שבלב שלי יש מקום לרגשות מנוגדים. וואו. וזה בעיניי כוח אחד מהכי חשובים, שבאמת עוזר לנו בבריאות הנפשית. זה כוח של אינטגרציה. זו היכולת שלנו להכיל את הגם וגם, גם את העצב, גם את השמחה, גם את ההתרגשות, גם את הלחץ, נגיד מה שאני מרגישה עכשיו, קצת לחץ, הרבה התרגשות מהרעיון הזה, והיכולת להכיל את שני הדברים ולא להיכנס לקצוות של או זה או זה, היא המקור או הבסיס לבריאות נפשית, וכמובן אולי גם לבריאות גם קולקטיבית של חברה, של מדינה. ולשם אנחנו שואפים בעולם ההתפתחותי, הרוחני והפסיכולוגי, להגיע למקום של יכולת הכלה של ניגודים. נכון. ותגידי לנו כמה מילים אז על כוחות הקסם האלה, שבעצם ראינו שניים מהם עכשיו. נכון, נכון. אז כוחות הקסם הם למעשה מייצגים את הכוחות הנפשיים שלנו. כוחות שעוזרים לנו בהתפתחות שלנו, כוחות שעוזרים לנו להתמודד עם מכשולים, עם קשיים, עוזרים לנו להביע את עצמנו, להתפתח, יש לנו מגוון אדיר של כוחות, ובשפת ארץ יצורי הנפש, למעשה אספנו וזיהינו 80 כוחות כאלה, ועוד היד נטויה, אני אראה לכם אולי עוד טיפונת דוגמאות, כי ראינו רק שניים, כוח החוזק שהוא גם פיזי וגם נפשי, הכוח לשאוף גבוה, כוח הרצון, הכוח לשמוח, יש לנו אין סוף כוחות, והמטרה של השפה הזאת, למצוא את הכוחות, לשיים אותם, לזהות אותם, להעצים אותם ולתת לנו, ולמטופלים או לילדים שלנו או לתלמידים שלנו, את הזכות והרשות לממש את השימוש בכוחות האלה. מקסים, אני יכולה להגיד שבתור NLPיסטית אנחנו עובדים הרבה על חיזוק משאבים, ואת החיזוק משאבים אנחנו עושים באמצעות כוחות הקסם של ארץ יצורי הנפש. אנחנו מתחילים מזה שכל אחד מוצא את הכוחות שבתוכו, וכשיש לי את הכוחות אני יכול להתמודד עכשיו עם הקושי, וזו שפה מדהימה. אני ארצה שנראה גם את השדונים. כן, כי ארץ יצורי הנפש לא עוסקת רק בכוחות, היא גם עוסקת לנו בשאלה מה חוסם אותם. בדיוק. מה שחוסם אותם, אלו השדונים. נחזור חזרה שוב לקלפים ההפוכים.
לדוגמה, אולי יש שדון שאני ארצה לעסוק בו, שדון, אין לי כוח. למה אנחנו צוחקות? בואי תסבירי. כי שתינו נשים שעושות המון המון ועובדות כל הזמן, ולפעמים השדון הזה מופיע, אני מודה שאני בדרך כלל מקטינה אותו, וזה מה שאנחנו לומדים לעשות, דרך השפה, לזהות את השדונים, לשיים אותם, אבל גם ללמוד איך להקטין אותם, או להתיידד איתם, להתגבר עליהם, לעורר כוחות שעוזרים לנו, כדי לא לתת לשדון לשלוט בנו. הנושא נכון. הזה של, של הניהול הפנימי והביסות הרגשי הוא מאוד מאוד חשוב. ואם כבר דיברנו על שדונים, אז אולי אני אציג רגע את כל הקונספט הזה שמדובר למעשה על היבטים, קולות פנימיים, מנגנוני הגנה למיניהם, תחושות שאנחנו מרגישים, והבעיה היא לא הם עצמם, אלא מה קורה כאשר הם נוטים לנהל אותנו, הנה, שדון האשמה החביב. כאשר הוא מנהל אותנו, לא נחמד, נכון, אלא? בהחלט. אז זה כלי מקסים, ואני אגיד שיש קלפים פיזיים, נכון? ויש קלפים, מה שראינו עכשיו זה הכלי הדיגיטלי, והיכולת שלנו אחרי שזיהינו את החוזקות ואת הכוחות שלנו לעבור את הדרך, לעבוד עם השדונים, ונכון, אתם ממש עושים תעודות זהות לשדון, תספרי קצת לגמרי. מה אנחנו עושים עם השדונים האלה. לגמרי. אז קודם כל אנחנו מזהים מגוון של היבטים בתוך הנפש, את הכוחות ראינו, וגם את השדונים שמנסים להשתלט עלינו, לחסום אותנו, לגרום לנו לפעול מתוך פחד, מתוך תחושת צמצום, מתוך דאגה. יש המון המון סוגים של שדונים שחלקם רגשיים, ממש שמות של רגשות, וחלקם מנגנוני הגנה, למשל דפוס ריצוי, משהו שמוכר להרבה מאיתנו, אני תמיד חייבת שכולם יהיו מרוצים, ומבסוטים ולעשות למען אחרים לפני שאני עושה לעצמי. אז ברגע שזיהינו את השדון, קודם כל נרמלנו משהו, נכון? גם לי וגם לך יש הרבה פעמים את אותם שדונים, בכל מיני מצבים ובכל מיני סיטואציות. אז אפשר עכשיו להתחיל לדבר על מה שמפריע לנו. וכשאני אומרת אפשר, זה גם ילדים קטנים וזה גם מתבגרים שבכלל סופר קשה להם לדבר על רגש. גם מבוגרים, אנחנו משתמשים בשפה הזאת המון עם מבוגרים, אני למשל עובדת גם עם מכורים לסמים, אנשים מבוגרים שהחיים שלהם הסתבכו מאוד מאוד מגיל צעיר בדרך כלל, אז קודם כל יש את היכולת לשיים את זה, ואז אנחנו עושים תהליך שקוראים לו החצנה, יש אותי ויש את השדון שלי. Okay, זאת אומרת למשל... שאני והשדון לא אותו ישות בעצם. אנחנו כן אותה ישות, אבל השדון הוא רק חלק ממני, הוא לא כל כולי, הוא לא מגדיר אותי, וזה מאוד חשוב. למשל, תקחי לדוגמה מה שקורה להרבה מאוד אנשים בתקופה האחרונה, שמרגישים המון חרדה ולחץ, נכון? אז אני יכולה להגיד, אני אדם לחוץ, או אני אדם חרד, או אתה ילד פחדן, את ילדה פחדנית, לא. אני אדם סבבה לגמרי, אני אדם נורמלי, יש בתוכי שדון פחד, או שדון חרדה, או שדון לחץ, הוא עכשיו מאוד גדול, אז הוא מנהל אותי, אבל בעצם אני נתתי לשדון לנהל אותי, ברגע שקראתי לזה שדון, גם נרמלתי, גם הקטנתי, וגם עשיתי תהליך שקוראים לו החצנה, לא במובן שזה לא שלי, זה כן אני, זה כן חלק ממני, אבל זה רק חלק אחד, זה לא כל כולי. עכשיו בואו נתחיל לשחק עם זה, נתחיל לדבר עם זה, נתחיל ליצור עם זה דיאלוג, הזכרת קודם את התעודת זהות, איזה כיף זה לעשות תעודת זהות לשדונים. נכון. נכון. כמה הסימונים זה מפיל כשעושים תעודת זהות, אולי תספרי מה זה תעודת זהות לשדון. אוקיי, אז אחרי שגילינו את השדון, לדוגמה, נגיד ניקח לדוגמה ילד עם בעת קשב ריכוז, אוקיי? אז נניח שהוא זיהה שהשדון המרכזי שלו זה שדון האימפולסיביות. שדון הזה שגורם לו לא לחשוב לפני שהוא פועל. אז דבר ראשון, אנחנו מוצאים את הקלף, ובקלף יש ציור של שדון האימפולסיביות. אחר כך, הרבה פעמים אנחנו מעודדים את הילד, ולא רק ילדים, זה מתאים מאוד גם למבוגרים, לצייר את השדון, או ליצור אותו באיזשהם חומרי יצירה,
כבר התחלנו לשחק פה עם הדבר הזה, נכון? כבר עשינו החצנה, יש דמות, יש יצור, אפשר להסתכל עליו, אפשר להתחיל לדבר איתו. ואז אנחנו עושים לו תעודת זהות, מה השם שלך? בוא נמציא לו שם, אוקיי? לשדון האימפולסיביות, למשל, אלה איזה שם היית ממציאה? לא יכול להתאפק, או שדון האופניק, לא אופניק, משהו כזה, משהו קופץ, קופץ. כן, קפיצי, או מיידי, או עכשיו, או אין סבלנות לחכות. אוקיי, ואז מתחילים בעצם קצת לראיין אותה, אנחנו מתחילה לעשות דיאלוג עם אותו היבט בתוכי. מתי נולדת, מאיפה באת, מי ההורים שלך. אני כאדם מאוד אימפולסיבי, כי גם לי יש בעת קשב וריכוז מן הסתם, יודעת שהשדון הזה במקרה הזה הוא שדון שנולד יחד איתי, הוא גנטי. הוא נולד יחד איתי, אני מתחילה לשאול, לזהות אותו, לאפיין אותו. למשל, מה הוא גורם לי לעשות? הוא גורם לי להגיד מיד כן על דברים, או מיד לקפוץ לכל מיני מקומות. דרך אגב, וזה נורא חשוב בשפת ארץ צורה הנפש, שזה, שדונים לא תמיד רעים. אני חייבת המון תודה לשדון האימפולסיביות שלי. בלעדיו לא הייתי יושבת פה עכשיו יחד איתך. אמרתי, את רוצה להתראיין? אמרתי, כן, יאללה. אחר כך התחלתי לחשוב, יש לי זמן, אין לי זמן, מתאים לי, לא מתאים לי, אבל קודם כל אני אומרת, או עושה דברים, אחר כך אני עוצרת. אז זה גם התבוננות מעניינת, מתי זה שדון, מתי זה כוח קסם. והדבר המאוד מאוד חשוב, ופה זה בטח יתחבר אלייך לעולם ה-NLP, מה המתנה שהשדון גם מביא לי, אוקיי? מה הכוונה החיובית שלו עבורי? נכון. או מה הרווח שיש לי ממנו? אז יש רווח באימפולסיביות? בואי תספרי לנו על זה. הנה. הנה, אנחנו פה. ספרניות, אומץ לעשות דברים, כי את עושה ורק אחר כך את אומרת לצריך, אוי, גבלת, מה עשיתי? למה התחייבתי, למשל? ואיך הגעת לכל ה... יש גם מחיר, יש גם מחיר נורא גדול לאימפולסיביות. בוודאי. ובעצם אנחנו לומדים איך לעבוד ביחד עם השדון, ככה שהאימפולסיביות באמת תשרת אותנו, ובוא נאמר למזער נזקים כמה שאפשר, על ידי זה שאנחנו ביחד חושבים איך להתנהג כשהשדון הזה מגיע אליי. כבר מכירה אותו, אני יכולה להתיידד איתו, ולחשוב ביחד מה אני עושה כדי שהאימפולסיביות למשל לא תפגע בי. נכון, זה מאוד חשוב, זה כבר מגיע למקום שאנחנו קוראים לו ויסות רגשי. ויסות רגשי הוא עוד היבט מאוד מאוד מרכזי בבריאות נפשית. אוקיי? כל העולם הפסיכולוגי עוסק בזה מאוד. אדם לא מבוסת או ילד לא מבוסת, הוא אדם שנוטה להסתבך בהרבה מאוד צרות. הוא מופעל על ידי הרגש שלו. הוא יכול להגיע למקומות נורא קיצוניים. אם אני מופעלת עכשיו על ידי כעס, כעס הוא דבר נורמטיבי לגמרי, נכון? הוא חשוב. אבל אם אני מופעלת על ידו, זה כבר הופך להיות שדון. ואז אני יכולה להגיע לעשות דברים מאוד מאוד פוגעים, או בעצמי, או בסביבה שלי, כעס שמופנה פנימה או פגיעות עצמיות. כעס שמופנה החוץ, יכול לגרום לי להרביץ, לקלל, להרוס לעצמי מערכות יחסים. ולכן מה שאנחנו לומדים בשפה הזאת זה לבסס. בתוך הערכה על הגנים, שנקראת המסע על ממלכת הלב, רואים אותה פה מאחוריי, מצד ימין של המסך, שהיא ערכה שנוצרה כדי ללמד ילדים מגיל 4 כבר, ממש מגיל הכי צעיר שאפשר, לזהות את הכוחות, את העוצמות שיש בתוכם, וגם את השדונים, ששם בכלל קראנו להם מציקונים, עושים הרבה מציקים כאלה. אז ילד לומד שהוא זה שמחליט, הוא זה שבוחר, הוא זה שקובע. למשל, כשעובדים על מציקון הכעס, זה מלווה בשירים ובהצגות, אז יש שיר שאומר, סטופ, עצור, מציקון מקלקל, לא אתן לך אותי לנהל. אני נושם נשימה עמוקה וקורא לכוח להירגע. זה מין מנטרה שהילדים לומדים לשיר אותה, לרקוד אותה, יש לזה מוזיקה כמובן. וזה עוזר להם מאוד להתמודד עם כעסים. אני מכירה הרבה מאוד אנשים בוגרים שהלוואי, הלוואי שמישהו היה מלמד אותם לעשות את זה כשהם היו קטנים. הלוואי.
מקסים. אז איך הגעת בעצם לכל המסעות האלה לשדונזיה, לממלכת הלב, איך זה קרה? האמת שהיא שאלה מצוינת, אני בעצמי עד הסוף לא מבינה, כשאני מנסה לשחזר אחורה איך זה קרה, אני יכולה לשים את האצבע על כל מיני אירועים ורגעים בתוך התחום האישי והמקצועי שלי, שהדברים האלה צפו. אני חושבת שהגעתי בשתי דרכים עיקריות, אחת זה שהמון שנים אני עובדת כפסיכולוגית, גם ילדים, גם מבוגרים, ואני רואה כל כך הרבה אנשים מדהימים, מקסימים, איכותיים, חכמים, מוכשרים, שחושבים על עצמם בדיוק את ההפך. אני דפוק ואני לוזר ואני לא כמו כולם ואני לא אצליח ואני לא יפה ואני לא חכמה ואין לי חברים וואו, וכל כך העציב אותי, כל כך העציב אותי לפגוש את הדימוי העצמי הזה שוב ושוב ושוב, וכל הזמן בעשייה המקצועית שלי ניסיתי לחשוב איך אני יכולה לעזור לאותם אנשים להאמין בעצמם. שלי בתוכי יש אמונה ברורה, שבכל אדם, ולא משנה כמה הוא פגוע וכמה בעיות הוא עשה או עשו לו בחיים, יש אוצר מאגר בלתי מתקלה של כוחות ותעצומות נפש. אז השאלה הגדולה, איך נזהה אותם, איך נשתמש בהם, איך נסיר את המחסומים שחוסמים אותנו מזה? ואלו שאלות שהעסיקו אותי שנים. עכשיו, פגשתי את התפיסה של יונג, זה אחת מהתורות הפסיכולוגיות הרוחניות המדהימות שיש, שמדבר על המרפא הפנימי והמדריך הפנימי, ועל הארכיטיפים ועל אחדות הניגודים, על זה שהנפש שלנו בנויה מהמון המון קולות, והם מנוגדים וסותרים אחד לשני, וכמה חשוב לעשות איזושהי אינטגרציה ביניהם. ופגשתי את התפיסה הנרטיבית, שמדברת על החצנת הבעיה, מה שאמרנו קודם על השדון. יש אותי ויש את הבעיה, ולבעיה אפשר לתת שם וצורה, וקצת להרחיק אותה ממני, כדי לנהל את הדיאלוג. ופגשתי את תורת הנפש הבודהיסטית, שמאוד מאוד השפיעה עליי, בתוך המסע ההתפתחותי האישי, הרוחני שלי, והמקצועי שלי גם, עם כל הגישה הזאת של הכרה בסבל, מתן מקום לכאב ולדברים שקשים לנו, ועם כל הגישה שמדברת באמת על השדים הפנימיים שבתוכנו, שאנחנו צריכים פשוט לדעת להכיר בהם. ומתוך כל זה, זה הלך להתפתח, שוב, כמו שאמרתי, יחד עם המטופלים שלי, לקח לי 9 שנים לפתח את השפה הזאת. וואו. לאסוף את כל ההגדים, את כל השמות של השדונים והכוחות, עם אנשים מכל הגילאים ומהמון קצוות של אוכלוסייה, ילדים עם ליקוי למידה ובעיות קשב ומכורים לסמים ונוער בסיכון ואנשים בוגרים שחוו אובדנים וכל מיני. ולאט לאט זה הלך להתגבש והפך להיות ממש שפה. שפה שעושה את שלה כבר בעולם. מקסים. אז מה היית רוצה שיקרה, נאמר, עם ילדי הגנים ועם הנוער, ואיך עוברים את התקופה הזאת, ולפניה הייתה עוד תקופה, ואחריה בוודאי יהיו עוד תקופות, איך אנחנו מחזקים ומעצימים אנשים בתוך הכאוס הזה? מה את יכולה להציע? כן. זו שאלה מצוינת שמביאה אותי למושג מאוד מאוד בסיסי בארץ הצורה הנפש, ובכלל, בעולם הרגשי שנקרא חוסן נפשי. אני, השאיפה שלי באמת שהיינו יכולים לתת לאנשים, לילדים מגיל צעיר ככל הניתן, ואחר כך גם לגדולים יותר, כלים לפתח את החוסן הנפשי שלהם, את אותו גרעין בלתי מתקלה, את אותו גזע פנימי שאפשר להישען עליו, גם כשיש בחוץ סופות וסערות, אם זה פגעי מזג אוויר, ואם זה פיגועים, ואם זה מריבות הנוראיות שקורות בתוך הארץ המדהימה שלנו עכשיו, וכיתוב, ובעיות כלכליות, ומה שלא, וקורונה, ומחלות, לא חסר. חוסן נפשי זה אומר שיש בי גישה אל מאגר של כוחות פנימיים, ובעת צרה, כאשר המצב יותר קשה ויותר מורכב, אני יכולה להשתמש בכוחות האלה, הם יהיו זמינים עבורי. להתמודד,
אם זה כוח ההסתגלות, ואם זה הכוח להיות גמישה יותר, להתאים את עצמי לסיטואציה, ואם זה כוח להאמין בעצמי, ואם זה כוח לבקש עזרה, שהוא אחד הכוחות הכי חשובים בעיניי, לי שהתלקח 40 שנה ללמוד להשתמש בו, אבל חרטתי על דגלי ללמד ילדים מגיל הכי צעיר שאפשר, שזה כוח ולא חולשה לבקש עזרה. ומצד שני, גם במצבים האלה, ללמוד לזהות, או עכשיו מנהל אותי, לא יודעת מה, שדון החרדה שלי, למשל, או שדון השליטה, כי אני בלי שליטה ואני מנסה לעשות את הכל כדי להיות בשליטה, ובעצם אני לא באמת יכולה. ולדבר עם השדונים האלה, וללמוד לא לתת להם לנהל אותנו, גם במצבי קיצון, גם במצבי לחץ קשים. אז זו תשובה אחת לשאלה. והתשובה השנייה, שהייתי נורא נורא רוצה, ממש מתפללת, לראות הורים, מורים, אנשי חינוך, אנשי טיפול, מדריכים, לומדים כלים לשיח רגשי עם ילדים. כי אם ילד ידע, ילמד, מגיל מאוד צעיר, להביע את העולם הפנימי שלו, לארגן את העולם הפנימי שלו, כי ברגע שהוא מביע, ברגע שיש לו שם, אני עכשיו מרגיש קנאה, אני עכשיו מרגיש חוסר סבלנות, עכשיו אני מרגיש בדידות, אני יודע לשים על זה את האצבע, אני יודע לשיים את זה, ואז אני גם יודע לתקשר את זה, באופן נכון, לא דרך התנהגות פוגענית או הרסנית, אלא באופן נכון, זה מה שאני מרגיש עכשיו, ושם מולי עומד מבוגר, אם זה אמא או אבא, או מורה או מורה, או מדריך שיודע להקשיב, השפה של ארץ יצורי הנפש היא שפה שהיא כל כך פשוטה וכל כך אוניברסלית, שהיא נותנת באמת כלים גם לנו המבוגרים וגם לילדים לעשות את השיח הרגשי הזה. וברגע שיש שיח רגשי, אני לא לבד, אני מרגיש מובן, אני מרגיש מוכל, אולי המבוגר גם יכול לתת לי כלים איך להתמודד עם הדברים. אני מדברת על שפה ואני מסתכלת ככה מאחורה, יש פה 4 חבילות קלפים שהם התרגומים של ארץ יצורי הנפש לעוד שפות, לאנגלית, לספרדית, לערבית, ליפנית, חוץ מהערכה המקורית הראשונה של ארץ יצורי הנפש בעברית. אז כיף לראות שהשפה הזאת גם מתחילה ככה לחלחל לעוד מדינות אחרות בעולם, ועוד מטפלים משתמשים בה ועושים דברים נפלאים. ממש ככה. אז איזה תרגיל, עכשיו אנחנו בפתיחת שנה, או ראש השנה עוד מעט, איזה תרגיל אפשר לעשות למשל עם הכוחות הקסם, עם השדונים, כדי לפתוח את השנה? מי ככה מתקילה אותך? שאלה נפלאה, התקלה מצוינת. הנה חזרנו לקלפים. כן, חזרנו לכלי הדיגיטלי שלנו. בואי אני אעשה לך תרגיל אלה, אפשר? יאללה, בכיף, בטח. תבחרי, ככה גוללת על המסך, יש לנו המון, אמרתי, 80 קלפים של כוחות, לא יודעת אם עוד אמרתי את זה, אבל, ועוד 75 של שדונים. אז תבחרי כוח אחד במיוחד שככה, את גאה בעצמך, שאת מביאה לתחילת השנה הזאת, וכוח אחד שהיית רוצה לטפח השנה, לחזק. אני גוללת את זה על המסך כדי שתוכלי ככה להגיד לי, סטופ. אז הנה, הכוח ללמוד וללמד אחרים הוא קצת עכשיו עלה, אז זה מה שאני הכי אוהבת לעשות, ללמוד דברים ולהעביר אותם הלאה בכל מיני כלים, אז הכוח הזה ללמוד וללמד אחרים. זה הכוח מציג את עצמו פה, תראי מה המשפט שלך. אני אוהב ללמוד, אני סקרן ורוצה להרחיב את הידע שלי, יש לי מה ללמד אחרים ואני אוהב לעשות את זה, זה נותן לי סיפוק ותחושת ערך, כל יום אני לומד משהו חדש על עצמי ועל העולם, ככה החיים מעניינים ומרגשים יותר. אז זה המשפט השלישי, הוא בהחלט לגמרי, וואו, כל יום ללמוד משהו חדש על עצמי ועל העולם, ולהעביר את הידע הזה הלאה. ממש ככה. מכירותי העמוקה איתך אלה, את אלופה בכוח הזה, גם בלמוד וגם בללמד, ואני חושבת שזה מה שעושה את החיים שווים לחיותם, נכון? לגמרי, תודה. והכוח השני שאני מאחלת אותו גם לך, שגם את מורה ומלמדת, זה תעלי שוב למעלה,
זה הכוח להתפנק, היה שם, הנה, עם החתול הזה, הוא פה. הכוח להתפנק, שזה קצת למדתי בתקופה האחרונה, הנה, בשבילך גם ובשבילי, אני יודעת לעצור, לקחת זמן לעצמי, אני אגיד שיצירה תמיד דורשת עצירה, וזמן לעצמי, וזמן שקט לתת לרעיונות, להגיע ולרשום אותם, ולהתחיל לאבד אותם, ליהנות מהרגע, אני נהנית מפינוקים ומהדברים הטובים, בזכותי אתם יכולים קצת לנוח ולהרפות, להרגיש אהובים ולזכור שמגיע לכם טוב. אז באמת הכוח להתפנק, אני חושבת שהוא מאפשר לנו להמשיך ליצור, שדיברנו על זה בהתחלה, על הכוח להמציא וליצור, וללמוד דברים חדשים וללמד אחרים. והנה יש פה שאלה. הנה, ענית כבר אוטומטית על השאלות האלה, נכון? אז הנה, את רוצה להציג את שאלות החקר? מה אני אוהבת בכוח הזה? מה אני אוהבת בי כשהכוח נוכח בחיי? יש לך תשובה לזה? אלא? קודם כל, אני תמיד הכוח הזה בא עם רגשי אשם, עם השדון, שדון האשמה שדיברנו עליו קודם, אז אני אוהבת שהכוח הזה נוכח בי בלי שדון האשמה, שאני מאפשרת לעצמי להתפנק, ושזה בסדר, כי לימדו אותנו, לפחות אותי שגדלתי בקיבוץ, שצריך לעבוד קשה, ושצריך הדברים מגיעים במאמץ, ואני חושבת שככל שנתפנק ונפנק את עצמנו, גם הדברים מגיעים אלינו יותר בקלות, ואז אנחנו יכולים לעשות את מה שבאנו לעשות. נכון, אני מזדהה עם כל מילה שלך, אני חושבת שאנחנו מאוד דומות, לא סתם בחרת לרעיין אותי כנראה. לגמרי. עכשיו, ממש בעוד בריף מאוד קצר לקראת השנה הבאה, אם את רוצה... כן, בשמחה. עוד המשך, אז אמרנו, בואו נבחר את הכוח שאנחנו רוצות לאחל לעצמנו, אבל גם אפשר כבר מראש בתחילת השנה להגיד לעצמי מול איזה שדון אני רוצה להתמודד. לגמרי. מה השדון שאני חושבת עכשיו שאני לא רוצה יותר לתת לו, לשלוט בי, לנהל אותי, או בשפת ארץ הצורה נפש, שאני רוצה להקטין לו משרה, אולי עכשיו הוא 90% או 100% משרה, אני רוצה להקטין אותו קצת, ל-50% או ל-20% משרה, כי קצת מהאנרגיה השדונית תמיד חשובה לנו בכל מקרה, אז אני ברשותך בוחרת, אני מאוד מאוד רוצה להקטין את שדון העשייה, אדון אין לי זמן, לא לפטר אותו, כי תודה שדון יקר, בזכותך אני עושה המון המון דברים, אבל שהוא לא יהיה כל כך גדול, זה קשור מאוד לכוח להתפנק, נכון? זה... נכון, לגמרי. אז קודם כל אנחנו ככה לקראת הסוף, ואני אגיד לך המון תודה, כי תמיד הידע הזה מעשיר והוא כל כך חשוב, אני משתמשת המון בכוחות הקסם ובשדונים, אני חושבת שזאת שפה שמן הראוי שהיא תהיה בכל כיתה, ובכל חדר טיפולים ובכל קליניקה, ושאנשים יוכלו להיעזר בה, כי זה הופך את התיאוריה, ודיברנו פה על מדע ותודעה, למשהו מאוד ישים ומאוד קל, שכל אחד יכול להתחבר אליו. אני נותנת לפעמים לילדים שלי לבחור איזה שדונים הם מכירים ואיזה לא, ומאלה שהם מכירים את איזה הם מכירים מאוד מאוד טוב, וככה אנחנו יכולים להבחן מה הקושי כרגע, בלי שצריך עכשיו מה שנקרא אימא חופרת. אפשר לעשות את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה וזמינה, ואחר כך לראות איזה כוחות עוזרים לנו להתמודד עם אותו שדון או אותם שדונים, ואיזה כוחות אני יכולה עכשיו לחזק בעצמי. וזה כלי שהוא יכול להיות בכל בית, גם להורים. ואני חושבת, אפרת, שתמשיכי ליצור ולהתפנק, ושנאחל לכולם שתהיה שנה של הקשבה, של הידברות, ואם את רוצה גם לאחל משהו ככה לסיום. אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד. ארץ הצורה הנפש היא שפה שנותנת לנו כלים לשלום פנימי. כשאני מזהה את השדונים שלי ואני חיה בשלום עם עצמי, ולא נותנת לשדונים לנהל אותי, למשל, הקטנה עצמית, צנאה עצמית, ביקורת עצמית, או ביקורת על אחרים. ברגע שיש שלום פנימי בתוכי, יכול להיות גם שלום עם, עם כולם מסביבי, שפה באמת של אחדות, של, של היכולת לקבל את האחר ברגע שאני מקבלת את עצמי, והלוואי שנזכה באמת לשנה כזאת של, של הקשבה, של קבלה, של שלום פנימי ושלום חיצוני לכולנו, ותודה רבה שהזמנתם כאן. תודה רבה. ותודה רבה ליעל ולסטורי 555 על הפורמט הזה.
שתהיה שנה טובה לכולנו. שנה טובה.